היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז אני מאוד מתרגשת כי היום אני הולכת לפגוש את חברים שלי שלא פגשתי אותם כל כך הרבה זמן. אם אתם זוכרים אותם, צילמתי איתם כמה סרטונים בערוץ הראשי שלי מלפני מיליון שנה. טל וליאור הם חברי ילדות שלי, אני הייתי איתם ביסודי ובחטיבה, ובתיכון כל אחד למד במקום אחר, אבל עדיין היינו חברים ונפגשנו ושמרנו על קשר, וגם אחרי הצבא וגם אחרי התואר לא נפגשנו כמה חודשים טובים, וכולנו כבר עברנו לגור בדירה משלנו. לא נעים לי כי הבית עדיין לא מוכן כמו שאתם יודעים, אבל בסדר, הם חברים כל כך טובים שלא יהיה אכפת להם איך הבית נראה מן הסתם. אז אפשר לומר שהם בין החברים הראשונים שנכנסים לדירה שלי. אז אפשר לומר שאני עושה היום חנוכת בית, אני אארח אותם יפה, אני מרגישה שהתבגרתי, עכשיו אני מארחת סוף סוף. הם באים. רגע, הרבה זמן, long time no see. טוב, אז הרעלתי את חברים שלי בכל מיני ממתקים, ואמרנו בואו נשחק במשחק קופסה הזה של סוויטוויט שהם שלחו לי, שקוראים לו אכלת אותה. אז יש פה את ההוראות, אתם תראו לנו דוגמה. אוקיי. יש פה... ולא מצפים בדרך כלל טראפל, אוי זה טוב, כן. טראפל. יש פה טראפל. א', בוטנים, ב', דפקת אפייה, סודה לשתייה, ד', קקאו. בוטנים, בדוק. סודה. די, חי. רציני, סודה לשתייה. קקאו, לא? כן, קקאו. עכשיו טעית, עלייך לצפות את הלשון שלכם בקצת מלח. לא, אומייגאד, את רוצה מלח על הלשון? אז רגע, גם אני צריך לעשות. יואו, איזה פסה. זה מספיק מלוח, יש לנו פה גם חמוץ, אז הם יאכלו כעונש את הגומי הזה של ליאור לא אוהבת כמוני. חיים. סבל מענך. חמור. כן, זה ממש חמור. עכשיו אני אשאל אתכם, סבבה? שלם את השיר. יש לי גלידה הכי טובה, הכי טובה ומשובחה. א', ילדים מאוד טובים, ב', ומכל הילדים, ג', הילדים אותה אוהבים, ד', קנו ממנה ילדים. יפה! יש לי גלידה הכי טובה, הכי טובה ומשובחה, קנו ממנה ילדים, קוקו. ייי, האוכל הגיע, יש לנו פיצות וסלט כי אתם בריאים. אז חברים שלי הלכו, אז גם הבן זוג של טל היה, אלמוג, שאם אתם זוכרים עשיתי מלפני מיליון שנה סרטון של שניהם ביחד על הסיפור האהבה שלהם ואיך הם יצאו מהארון, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז הם היו אצלי כל היום, ואז אמרתי טוב אני אמשיך את הוולוג כבר למחרת. אז אנחנו ביום שאחרי. היום זה יום האהבה, טו באב, איזה כיף. יש לי מתנה בשביל ניקיטה, טה טה טה, ובפנים יש כל מיני דברים טובים. אז לירז טורק, חברתי האהובה שאני מכירה אותה עוד מהבנים והבנות ועשיתי איתה את הטיק טוק שואו, יש לה ולחבר שלה מאיר עסק קטן ישראלי מדהים, שהם בעצם עושים כל מיני מארזים ובלונים וכל מיני הפתעות ודברים מיוחדים לאירועים מיוחדים. אני אשים לכם את האינסטגרם שלהם פה, לכו תתמכו בהם, באמת הם עושים דברים מהממים. אני לא אמרתי לה מה אני רוצה שיהיה בפנים, היא עשתה את זה כאילו הפתעה, והדברים שיש פה בפנים כל כך מקוריים וגאוניים. כשניקיטה יגיע הוא יפוצץ את הבלון ואז הוא יעשה אנבוקסינג של כל המתנות שיש בפנים, ואני יודעת שתראו את זה באיחור, אבל עדיין אני רוצה להגיד לכם יום אהבה שמח, אני אוהבת אתכם, וזה לא משנה אם יש לכם בן זוג או בת זוג או whatever. מה שהכי חשוב זה באמת, זה יישמע פלצני, אבל קודם תאהבו את עצמכם, אחרי זה תאהבו את חברים שלכם, את המשפחה שלכם, את כל העולם. השטג אהבת חינם. לא חייב לצאת לדייט ביום אהבה כדי ליהנות מהאהבה, אתם מבינים למה אני מתכוונת? אני בעצמי כל החיים שלי הייתי רווקה עד גיל כמעט 21, עד שהכרתי את ניקיטה. לא היה לי אף אחד, לא דייט, לא נשיקה, לא כלום, והיה לי טוב ככה. כאילו מאוד אהבתי את הלבד של עצמי, להיות רווקה, אבל אז הכרתי בחור שכאילו לא יכולתי שלא לרצות לצאת איתו, כי הוא פשוט מקסים. לא נראה לי ניקיטה יראה את זה, אז כאילו
לא משנה. אז אני סתם מבזבזת פה נאום מרגש. אז הגיעה אליי חבילה, בוא נפתח אותה. בוא נראה מה יש פה. היי מיכל, שיא הקיץ כבר כאן. שלחנו לך שני מוצרים חשובים מאוד לימי הקיץ החמים. מים טרמליים, זה של חברת אבן, שזו חברה מאוד מוכרת. זה לאור רגיש, אוקיי, אני יכולה להשתמש בזה. ניתן להטיז על פנים מאופרות. הפנים שלי בדיוק מאופרות. זה היה מאוד מרענן. זה אמור לשמר את מראה האור כדי שיהיה בריא יותר. עכשיו אני נראית גלווי מאוד. והמוצר השני שיש פה זה תחליב הגנה מהשמש, שיש בו SPF 50. וואו. וזה לאור רגיש שמן, הנוטה לפגמים. זה האור שלי. ויש פה גם תיק חמוד קטן עם ריץ' ראץ'. ניקיטה חזר מהעבודה, אתה מוזמן לפקוח עיניים. מה זה? אתה צריך לפוצץ את זה. יום אהבה שמח, ניקיטה מיכל. ניקיטה אוהבת את מיכל. אוי, הפוך. ניקיטה אוהבת את מיכל, כן. למרות שניקיטה זה שם של בת. של כלבה גם. וואו. שלוש, ארבע, ו... אימא לב. יש לנו פה את בני. כלב פג. אחד לאחד. יואו, ממש דומה. הנה בני שלנו, תתאחד עם בני. כשיהיה לנו אוטו, אני אתלה את זה על המראה. רגע, אז פייטים מתחלפים? יואו! קודם תעבור טסט, ואז יהיה לנו אוטו. תמונה שלנו. טוב, ויש פה כל מיני שוקולדים. יש לנו כבר יותר מדי שוקולדים. אני אראה לכם. כל זה מפוצץ בשוקולד. וכל זה מפוצץ בשוקולד. אני אמתין. תראי, גבות. מה הקשר? אתה נראה ככה כמו צ'רלי צ'פלין. אני מחכה. המתנה שלך? לא, אני מחכה לנשיקה בלחי. מה, אני לא מנה, אני צריכה לשלם? או, תודה רבה. התשלום, אגב, זה לא... ביי, הלכתי להתנשק עם בני. סתם לא. אז הגיע עוד משלוח, בוא נפתח אותו. ויש לנו פה, יש פה מלוריאל, את ה-Infidable Matte Cover, שהאמת ששמעתי מלא דברים טובים על המייקאפ הזה, זה גם נראה לי בגוון שלי. הקונסילר הזה יש לי כבר, והאמת שאני משתמשת בו הרבה, הוא עם כיסוי ממש גבוה. הצבע שיש לי יותר מדי בהיר, וזה נראה לי בול יתאים לי, כי הוא טיפה יותר כהה. ויש פה עוד גוון, ככה שאם זה לא יתאים אני אוכל לשלב בין שניהם. זה טיפה יותר בהיר מזה. ואחרון חביב, יש פה שפתון עמיד, שרשום שהוא אמור להחזיק 24 שעות, שהוא דו צדדי, זאת אומרת פה האודם ואז פה השפתון. האמת שהיום כן טיפה התאפרתי, אז אני אנסה את המוצרים האלה בהמשך ואני אדכן אתכם. רשום פה שזה לא משאיר שאריות על המסכה. עוד לא נתקלתי במייקאפ שלא נדבק לי על המסכה, אז זה מעניין. אז ניקיטה בישל לנו ארוחת ערב לכבוד יום האהבה, אז החלפתי חולצה, אני עם ג'ינס וקרוקס, כי אנחנו נשארים בבית, אז מה אכפת לי? החלטנו לא לצאת למסעדות בגלל כל הקורונה וזה, אז אמרנו בוא נעשה דייט בידודי, נקרא לזה ככה. לא שמתי בושם. אני אשים את הבושם שקנית לי של ורסאצ'ה מלפני מיליון שנה, כי כנראה שאתה אוהב את הריח הזה. אני אשים את זה שלה. תראו, גם הוא החליף חולצה. זה הבושם שאני קניתי לך, וואי, עכשיו יש פה ריחות כאילו מינימום, אנחנו הולכים ל... כן. בוא נראה את האוכל שאני קניתי, אחי. וואו, אוקיי, לא ציפיתי לזה בכלל. יש לנו ערב מקסיקני. איזה כיף, איך אני אוהבת, האמת שמה זה הריחשת? כאילו, הרחתי ריחות ולא היה לי מושג מה אתה הולך לעשות. אוקיי, אני אראה לכם. אז תראו מה יש לנו כאן. בוריטו, ייי. יש לנו פה נר, ניקיטה ידליק אותו. יואו! וואה, זה חם. בוא נטעם את הבוריטו. כן, איזה זה טעם, כאילו קנית את זה. וואלה. כן, כאילו עכשיו אני אוכלת את זה במסעדה. תודה. מאוד קיים, וואו. אז המשפט של היום הוא של נועם פרל, והיא רשמה, אפילו הכוכבים צריכים חושך בשביל לזהור. זה משפט באמת יפה. אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, ואם הגעתם עד לפה תגיבו לב אדום. לב אדום. אז אוהבים מלא מלא ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.